אבל כולם פה מבוגרים. לא נורא. לא בכל יום פוגש אריאל את סבתא דינה. אני רואה אותה, אבל לא הרבה. אריאל הגיע מחיפה למרכז הדיור המוגן עד 120 בהוד השרון, שבו מתגוררת סבתא לשלושה ימים. הם היו בבוסטון 5 שנים, לא היה לי כל כך קשר בינינו, אז עכשיו שהוא איתי, אז אנחנו לומדים כאילו להיות ביחד. הקייטנות כבר הסתיימו מזמן, ועכשיו זה הזמן של ההורים למצוא תעסוקה לזעתותים, כדי שאוי ואבוי לא ישתעממו לרגע. מי בא לעזור? כמו תמיד, סבא וסבתא. במקום לצאת בחוץ, יש לנו יום פעילות פה, יש בריכה, יש משחקים, יש ארוחת בוקר, יש ארוחת צהריים, יש קשר עם החברים, עם החברים של, עם הילדים של כל החברים, שנמצאים פה בבית. סבתוש, קוראים לה ג'ודי במילים, בתי אבות או דיור מוגן בשמה מחדש נרתמו לעניין. הם פותחים את שעריהם לנכדים ולנינים של התיירים. שמחה גדולה, מאוד שמחה שהם באים, גם השנה שעברה הם היו, ואנחנו שמחים. היא מאוד רצתה לבוא. זה חשוב כאילו לבלות עם כל המשפחה, גם אתה מקבל אותם במתנה וצריך לשמור עליהם. במשך שלושה ימים ממוצע גילאים יורד פלאים. זה עונג גדול, לראות קצת דם צעיר שמסתובב פה בבית ואיך אני אגיד, מהיר את אמות הסיפים. באחד רוקדים לצלילי ג'אז דנס, בשני מקהלה שמשלבת את קולות הצעירים עם קולות המבוגרים. סבתא חנה הייתה יותר צעירה, הנכדים שלה טיילו איתה בכל הארץ, עכשיו הנינים באים אליה לבריכה. לעשות יום כיף אצל סבתא הגדולה. כן, אצל סבתא הגדולה, כן? נינים שלי. סבתא חנה שמחה לראות את הנינים, אבל בסופו של יום גם לחזור לשגרה. יום כיף כזה וכיף, אבל אחרי שהם ילכו זה עוד יותר כיף. למה? למה? מתעייפים. כן. הוא אחר.